שוקי גלבוע הוא חבר כיתת הכוננות של קריית ארבע. שוקי איבד את עינו כשהסתער על המחבל שרצח את הלל אריאל בביתה בחודש יולי 2016. בפוסט שפרסם בפייסבוק סיפר גלבוע על היחס השלילי כלפיו מצד ועדה רפואית של משרד הביטחון. האמת שהיה קשה לי להאמין לסיפורים המזעזעים על השפלות של נכי צה"ל בוועדות רפואיות ועוד של כאלה שנפצעו בניסיון לחסל אויב או בניסיון להציל חיים. היה לי קשה להאמין עד שעברתי אחת, סיפר גלבוע. לילה טוב לשוקי גלבוע. לילה טוב. אתה נמצא בסמוך לאותה זירת פיגוע, בוא תחזיר אותנו ברשותך לאותו אירוע. אוקיי, מדובר ביום חמישי, 8:30 בבוקר בערך, אני בעבודה, מפקח על פועלים, אשתי בדיוק חוזרת ממשמרת בחדר מיון בשערי צדק. הגעתי הביתה ואיך שאני בא לצאת בחזרה אני מקבל ביפר ממוקד הביטחון של קריית ארבע, שמוקד שתצפית זיהתה מחבל, ככל הנראה מחבל, עוד לא ידענו בוודאות שזה מחבל, שדמות שזיהתה קפצה מעל הגדר של קריית ארבע ונכנסה לשטח. ואנחנו בתור כיתת כוננות קיבלנו את הביפר, כמובן לוקח את הנשק, את המכשיר קשר, רץ לשם. מגיע לשם, לא הבנו, הקדוש ברוך הוא ככה זימן שהחלטנו להתמקם ליד הבית של הלל אריאל, השם ייקום דמה. אנחנו מסתובבים מסביב לבית, אני סורק מסביב לבית, וכשאני מגיע לאזור הפתח, הרב חנוך כהנא, הלוחם השני, אומר לי שהוא שמע איזשהו רעש מהבית, התקשרנו לאבא, לרב עמיחי אריאל, אמרנו לו מה הסיטואציה, שיש חשש לחדירה של מחבל, ושאלנו אותו אם יש מישהו שאמור להיות בבית, אנחנו רוצים לוודא שהכל בסדר, הוא מספר לנו שהבת הלל אמורה להיות ישנה באחד החדרים, הוא מגיע, הוא בדיוק הגיע, חיכינו לו בערך שתי דקות, הוא הגיע, פתח את הבית, אנחנו רצנו פנימה, אנחנו מגיעים לחדר של הלל, אנחנו מזהים, אני מזהה את האבא, כן. מרים אותו, אני מזהה את כל אדם, אני מבין שלוקח לך עשירית שנייה להבין שאתה נמצא בסיטואציה של מחבל ושל מחבל שנכנס לבית ושחט ילדה, ואז ברגע הזה אני מנסה להסתובב אחורה, המחבל קופץ עליי ובעצם פה מבחינתי נגמר הסיפור, אני אף לרצפה, אני חשבתי שקיבלתי כדור מהמחבל, בדיעבד התברר שהרב חנוך כאן, הלוחם השני שהיה איתי, כן. ירה במחבל מטווח אפס והכדור פשוט עבר דרכו ופגע בי, פגע מעל אוזן ימין ויצא דרך העין. כן, מאז שוקי אתה מתמודד עם נכות לא פשוטה, שתף אותנו ברשותך קצת על ההתמודדות עם הנכות הזו. כמובן הצד הפיזי הוא מאוד מאוד לא פשוט, להתרגל, לראות בעין אחת, בלי תלת ממד, בלי יכולת לעמוד מרחקים, לספר על היום דברים קטנים, אז לנסות למזוג תה ולא פעם ולא פעמיים אתה כן. מוצא שהשולחן יתמלא בתה והכוס לא. כל מיני סיטואציות כאלה שאני משתדל לצחוק עליהם, מי ששומע את זה מהצד לא מבין לצוחקים, אבל חייבים לצחוק בשביל לחיות ככה. לעשות מזה, ומעבר לזה, בנהיגה שוקי, אתה מגיע לוועדה של משרד הביטחון כדי להצעיר על הנכות שלך, כדי לקבל אישור גם לרכב מיוחד בגלל המגבלה. תאר לנו מה עברת כדי להוכיח את נכותך. אני מגיע לוועדה, אני מציג להם את הדברים בפשטות, כמו שהסברתי לך, מה זה תלת ממד, מה זה אובדן של חוסר יכולת לעמוד מרחק בנהיגה. ותוך כדי שאני מסביר, קופץ אחד מחברי הוועדה ומתחיל להטיח בי בלי שום בושה שאני מבזבז את הזמן שלו ושלי ושאין לו מושג למה אני נמצא שם בכלל כן. ושאין לי שום בעיות ושאני יכול להסתדר במסגרת הזכאות שלי ובקיצור ככה התחיל להטיח בי דברים שפשוט באמת התבייתי לשמוע שמתייחסים בצורה כזאת, כמובן באותו רגע זה הייתי אני, אבל עצם זה שהסיטואציה הזאת קיימת, שמתייחסים ככה לאנשים, גם כשנכנסתי זה היה, אני קיבלתי תחושה מאנשי הוועדה, כאילו אין להם מושג מי אני, סיפרתי להם שאני בלי עין, אז זה היה נראה כאילו הם מופתעים בכלל שאני בלי עין, כאילו, כן. כאילו לא היה להם מושג מי הבן אדם שעומד מולם. כן, אני מבין שבסופו של דבר הוועדה דוחה אותך, איפה הדברים עומדים היום? אני אגיד, א' כל, אחד הסיבה שפניתי רק עכשיו ולא לפני חודש וחצי זה כי באמת היה לי חשוב לבוא ולתת להם את הצ'אנס
הבנתי שזה משהו שהוא לא הגיוני, והבנתי שיכול להיות שהבן אדם הזה מנסה להתנכל אישית, אז שלחתי מכתבים לכל מי שרלוונטי לשלוח, ובקשה לערער על ההחלטה הזאת. כן. קיבלתי תשובה שלא מקבלים את הערעור שלי, ואז החלטתי באמת שאני כותב את הפוסט, ופונה לציבור, מה שנקרא. כן, במשרד הביטחון אגב אומרים שהנושא לא מוכר להם ושהם יבדקו אותו, עוד מעט אנחנו נביא את מלוא התגובה. בינתיים שוקי, נאחל לך רק בריאות, תודה רבה לך, לילה טוב. תודה רבה לכם, לילה טוב. משרד הביטחון נמסר בתגובה, אגף השיקום חרט על דגלו ומיישם זאת הלכה למעשה, מתן יחס אישי וטיפול ראוי ומכבד בכל נכה ובכל נושא. תראה מכך, עובדי אגף השיקום חתומים על אמנת שירות, וכך גם נערכת בקרה תמידית על איכות השירות. המקרה המדובר אינו מוכר לנו והוא ייבדק ויטופל, ובמידת הצורך ובהתאם לממצאים נמסר.